רין חזרה מהטיול הגדול שלה, וזה אומר שאני קיבלתי מלא מתנות. חברים שלנו מהחבורה, לא לצפות בסרטון הזה, כי אתם הולכים לקנא שלא קיבלתם כמוני. בואו נעשה אנבוקסינג. יש פה מלא דברים. נתחיל מזה, אומייגאד, you know me. לדעת שזה הצבעים שלי והפסים האלה, רק שזה קצת קטן, אולי טעית בה. עכשיו שאני פיצית, פיצקלית. זה מהמם. וואו, זה עוד תדירה, זה מושלם. כל הדברים גם יש לנו אותו דבר. אני רואה כאן את זה. מתיר קשרים, הוא טוב להכל, הוא פשוט תעשה את השיער מדהים. שיחה לפנים. וואו, זה עם השם שלי. שוב בקוסמוי. סימניה. וואו, תראו, מאוד פרחוני. אחד הטובים. זה חיים, בכל שהאחיינית שלי, בת שנה. אני אומרת לך, זה טוב. אני רואה שזה סט ספורט. לא, זה לא, סט קופנגן. סט קופנגן, את אומרת? עוד פרח. סבון פרח. וואו, זה מהמם. מסרק. יש לי מסרק on the go כל הזמן. וואו. הערה על הטבעות שלי. אני רואה כאן לונג לים. אדיר. יש לי אותו בשלוש צבעים. טוב, את זה אני ביקשתי ממנה. זה שמפו יבש. מלא מסכות בשיער. נדירות. גם מה-7-11. אני רואה כאן משהו עטוב. וואו. בוא נשאיר. מסכות מה-7-11. יש לנו כאן שקית אוכל. ריאו מאצ'ה. זה טעים. קצת פופקורן. יש איזה טעם פופקורן. קיטקט מאצ'ה. וואי, נכון טוב פה. את זה לשמור למקרה חירום. זה טעים מדי.